ביום הזיכרון תשע"ו, שבפתחו אנו עומדים, ביקשנו במשואה להעלות את זכרה של הפרידה בין קרובים. הפרידה הייתה אחת מסימני הבולטים של מלחמת העולם השנייה ושל השואה של קהילות רבות, בראש ובראשונה של קהילות היהודים. שלושה דורות נכחדו בשואה, ומשנותרו לפלטה הם מיעוט שבמיעוט. מאמצע שנות ה-30, זירות הפרידה היו תחנות הרכבת המעפילות של אירופה. הורים חרדים נפרדו מילדיהם, שנמלטו לארצות רחוקות, לארץ ישראל של עליית הנוער, או לבריטניה הגדולה של הקינדר טרנספורט. החשש מפני העתיד לבוא, האיום הנאצי היה כבר גלוי ברחובות הערים, עוטט ואימה שאולי זו פרידה לעולם. אכן, כך היה לרוב. רכבות הנוסעים שהצילו ילדים ונוער היו לקרונות מסע ברוסים כבר חודשים או שנים ספורות, בהם הוסעו אחיהם, הוריהם והורי הוריהם אל המחנות שהמוות שלח בהם. והיו פרידות שתוקות של אמהות שהובילו את ילדיהן על פתחי מנזרים או בתי יתומים, ואחרות שמסרו את תינוקן לשכנות נותנות חסד בלי לומר מילות פרידה, ומשפחות עזרו בלי לומר דבר בדרכן אל דירת מסתור קרובה. והיו פרידות שלא התממשו. צעירים ציונים ובני תנועות אחרות ירדו למחתרת כדי להציל ולהינצל, ולא יכלו ליטול פרידת שלום מיקיריהם. אך כבר היה ידוע, עד כדי יגון, שהפרידה שלא הייתה עלולה להיות האחרונה. והייתה הגורלית של פרידות לשערי אושוויץ או על הרמפה בבירקנאו. פרידה מותשת, אלימה וסופית. ומי שסרבו להיפרד, נפרדו מן החיים. בזמנים ההם של תקווה וייאוש, לפרידה היו פנים רבות. הייתה פרידה של חיבוק חזק או רופס, או חיבוק של היסח הדעת כדי לא לדעת. היו שנפרדו באמצעות שליח. ניפרד עכשיו, אמרו, כדי להתראות מחר. והיה מי שנפרד מעצמו, ועוד אחרים נפרדו כאן. אבל הנותרים בחיים, הפרידות לא היו לעובדה מוגמרת. מתברר, גם ביום הזה, שהפרידות לא היה בכוחן להישכח. הן צפונות בזיכרוננו. הן אנחנו, מימים רבים ולכל הימים.